עשיתי את טעות חיי ובאתי עם שמלה לבנה להשקה מאוד מלכלכת וכמובן שהתלכלכתי. אז אתמול הייתי בהשקה של הבושם החדש של ג'וליאט וכמובן שבאתי עם שמלה לבנה. כי היה כזה קוד לבוש, לבן. מסתבר שיש סיבה למה אני לא לובשת לבן, כי אני תמיד מתלכלכת. אגב, תראו איזה יפה ההשקה כאילו, עשינו שם צ'ארמים והבושם היה נדיר. בצבעים שלו בכלל היה פגז. תשמעו, בגדול הקטם בשמלה לא היה כזה גדול, כן? פשוט, אתם יודעים, מתלכלכים. איך אפשר להיות עם לבן ולא להתלכלך? מי אתם אותם אנשים? אגב, בהשקה היה אוכל ממש טעים. אני אכלתי פה את האוכל שהתאים לי לחיטוב ספציפית, אבל היה אוכל פגז. וגם הכנו צ'ארמים שיצאו לי באמת נדיר. את הצ'ארמים אגב הלבשתי על הבושם, שהבושם מריח כמו קפקייק ותות. והנה הקערה שממנה התלכלכתי. לפחות מהתותים אפשר להתלכלך. הנה הטרגדיה, לא כזאת גדולה, אבל עדיין אפשר להבין שלאכול נקי זה לא החלק החזק שלי. הביאו לנו בהשקה גם את הבושם וגם הגבת של ג'וליאט, ואני הייתי כזה, אומייגאד, תודה, סידרתם אותי לים. אחרי ההשקה המשכתי לשיעור משחק שלי,